מעין, עכשיו הביא אותה ב... צילים את שני ראש פיקאסו, תפוס כמו יאסו, מבחוץ מבפנים, כולם מקשיבים שומעים, בקשות תמיד שולחים, כל הזמן הם שואלים, כבר מתי יהיה כדאי למצוא את התנאי בכסף חי, מיקי, מיקי, שי, שימי, כן? כל ישראל צועקים, כן? לא, לא נותנים מתפשרים, רק רוצים לשמוע את הצלילים, חוזרים ומנגנים, עושים מה שיכולים, אז עוד שנייה, עוד דקה, אי זה בא, נגנים את המוזיקה, היא נותנת כוח להמשיך, אתה דורש, אז אני מגיש, זה בא מהלב ולא מהכיס, פברסן אני מאמיס, במזרח התיכון מייצר גם איש, בלי סגנון ולא פרוק, ביש הצ'יק, צ'אט, ביק, פאק, שי הביא את המשחק. איזה שהאיש מוטף את הים, הגשנו במפלטה. איזה משום אסטשקו קוויה, רבה בפילומילה. איזה שהאיש מוטף את הים, הגשנו במפלטה. איזה משום אסטשקו קוויה, רבה באתי בסגנון לא קונבנציונלי, סטייל לא בא לי, יוצר לא בא לי, תן לו כמה גדל בפינאלי, פתאום זה בא לי. היפ-הפ כחול לבן, בן כל הזמן, מנשי לבוש ומעודן, עם מילים חמוש ומסוכן.